היי לכולם, אני רוצה להכיר לכם היום כלי חדש ומעניין שמצאתי בבן בסט, שזה כלי לחיתוך גלילי שעווה, מזרז תהליכים למי שעושה הרבה טבעות או תליוני מטבע או כל מיני דברים אחרים שדורשים ניסור חומר בקו ישר. אז הכלי הוא בעצם תפסן שלתוכו בא הגליל שעבה. אז הנה, יש לי פה גליל שסימנתי עליו את הרוחב שאני רוצה לנסר, והגליל בא אל תוך המבנה הזה. אני מכוונת את הקו האמצעי, שהוא קו לניסור ישר, לפי הקו שסימנתי, וסוגרת את ההברגה כדי לתפוס את הגליל בפנים. כפי שאתם רואים, יש פה גם הברגה נוספת שמאפשרת בעצם לקבע את האורך. אז אם אני ארצה לנסר כמה גושים שהם אותו אורך, לא יהיה לי צורך אפילו לעשות סימון, שתוכל להכניס את הגליל מחדש לתוך המלחציים האלו ולנסר את אותו אורך בדיוק. הדבר השני שבא עם התפסן זה בעצם הסכין הנפלאה הזו, ארוכה, מיידית, עץ נוחה מאוד, והיא מאפשרת לי לנסר את השעווה. אני מכניסה את הסכין לתוך המפתח של התפסן ומתחילה בתנועות ניסור קלילות לאט לאט. כמו שאתם יודעים, בשעווה לא צריך לעשות תנועות מהירות בזמן הניסור, אבל כאן זאת להב, זה בעצם להב משונן. אני אראה לכם את זה עוד פעם רגע. להב שכזה עם שיניים, שכפי שכתוב בהסברים על המכשיר, מנסר בשני הכיוונים ולא רק כיוון אחד. השיניים שלו פונות גם קדימה וגם אחורה, ובצורה כזו זה מאפשר לי בעצם לנסר חתיכה בצורה קלה יחסית, בלי צורך ביותר מדי סימונים, וגם בלי לקבל גלילים מנוסרים באלכסון בטעות, כמו שלפעמים קורה אם לא עושים סימונים נכון. וכמובן שזה ניסור הרבה יותר מהיר מהניסור במסורית, בטח במסורית רגילה, אבל גם במסורית שעה. לא תנסרו אף פעם במהירות כזו. ולפי הצליל נשמע שסיימנו את המלאכה. בואו נוציא רגע את הגליל, נשארה שארית קטנה, אז אני אהפוך אותו. שוב, אני אצמיד אותו לפי ההברגה בצד, נסגור אותו וננסר מהקצה הזה עוד קצת. אפשר אגב לקבע את הכלי הזה בתוך מלחציים, ואז העבודה קורית עוד יותר מהר. ואתם רואים את קו הניסור, משטח כמעט לגמרי חלק, עם סימני ניסור כלילים, בהשוואה למסורית שעווה, ואפילו למסורית רגילה. זה הרבה יותר חלק, כיף וממש מהיר. אני משערת, ואני הולכת לבדוק את זה מולכם עכשיו, שאם הגובה של הגליל הוא בעצם יותר מדי בשביל העבודה שלי, אז אני אוכל גם לקצר אותו בעזרת אותו הכלי, על ידי כך שאני אקבע את הגליל פה בין ההברגה זו וההברגה הזו. אם יש לי עודף גובה ואתם שואלים אותי תמיד האם כדאי לנסר או לא כדאי לנסר, ואני אומרת לכם תפצרו או תעבדו עם קרסם תירס, אז במקרה הזה, למיטב הבנתי, אפשר גם בקלות להוריד גובה עודף לגליל חותם ולקבל את החותם הרבה יותר נמוך מראש, בלי יותר מדי פיצורים ובלי להסתבך ובלי לעבוד עם כלים כבדים כמו הגליל, כמו הקרסם תירס,
שיש אנשים שחוששים לעבוד איתו, הוא בצדק, זה באמת כלי רצחני. הוא דורש זהירות. וכאן אני יכולה למסר את החתיכה המיותרת בקליות ובצורה ישרה. קצת נשאר, נסיים את העבודה השנייה. אוקיי, והגוש מתנתק בקלות וקיבלנו ניסור שהוא ישר משני הצדדים בזווית של 90 מעלות למרכז הטבעת, ובעצם קיצרנו את תהליכים. העבודה שהייתה לוקחת לי 20 דקות בערך, ניסור פיצור מדויק בצד וניסור פיצור מדויק בחלק העליון. עכשיו לפי השעון יחד עם הדיבורים לקחה לי 6 דקות. ודבר נוסף, מי שמגלף מטבעות או תליונים שהם בתוך גליל עגול ללא חור, אז גם שם אפשר מאוד מאוד לקצר את התהליכים ולפשט את העבודה. אתם רואים, יש לי פה דוגמה מגולפת ואני רוצה לנסר אותה בעזרת הכלי. אגב, דבר חשוב שלא הזכרתי, בנוסף לניסור בקו ישר שהוא החריץ האמצעי, יש לכם כאן גם ניסור באלכסון. אז מי שאוהב לייצר טבעות מתרחבות בצד אחד וצרות יותר בצד שני, אז חסכתם לעצמכם המון פיצור, כי אפשר לקבע פה את הגליל טבעות שלכם ולנסר קו אלכסוני. עכשיו אני הולכת לתמרן את הדוגמה שלי ככה שאני אקבע אותה ונסר אותה בצורה מדויקת. כן, אתם רואים, הניסור במקרה הזה יהיה דק, אז אנחנו נבחן את הפעולה של הסכין בניסור שהוא דק בצד אחד ונראה איך זה עובד. כן, ממש מרחק מילימטר מהקצה של הגילוף, ובואו נראה איך זה עובד. רגע, נוריד את זה, לא צריך אותו כרגע. כן, איך הניסור נראה? סבבה בינתיים. אם הייתי עובדת עם מסורית הייתי מנסרת בקו הרבה יותר רחוק מהדוגמה, ואז הייתי כמובן פוצרת ומנקה את החלק האחורי עם ניירות לקש כדי לדקק. סליחה שהזזתי את המצלמה. וכאן ככל הנראה אני לא אצטרך לעשות את זה. אתם רואים, אני מצליחה ממש לא רע לנסר את הפריט הדק. אני אריץ בשבילכם את הוידאו קצת יותר מהר. וקיבלנו את התליון שלי יפה ודק, מנוסר בדיוק לפי הדופן שרציתי. כמעט ולא תהיה לי עליו עבודה מאחור מלבד הריקון. לא אצטרך לדקק אותו יותר מדי, לא אצטרך לשבת כמה 20-30 דקות כמו בדרך כלל עם נייר לטש ובצירה גסה כדי לדקק אותו, כי פשוט ניסרתי אותו כבר מראש דק, מה שהמסורית לא מאפשרת לנו כי היא בריחה אחת קטנה עשויה לפגוע בדוגמה. אז כאן עם הכלי הזה בריחה כזאת פשוט לא תקרה, ואז הדוגמה יוצאת
מושלמת, והשקעת הזמן היא הרבה הרבה פחות מהכלים הרגילים. אז תהנו. אתם רואים את השם של הפריט על המסך, ומי שבאמת עובד הרבה בשעבה ועושה ניסויים יהנה מהפריט הזה מאוד, בדיוק כמוני. אז שיהיה לכם יום נפלא ונדבר בפעם הבאה.